אני שמה כוונה, ממש, קודם כל להיות חוברת ללב שלי וליהנות, זה הכוונה שאני שמה היום. וגם אני שמה כוונה שהלימוד הזה ייכנס ללבבות ויפתח חסימות ויפרוץ דרך עבור נשים, שנבין שזה לא כל כך מסובך, זה לא כל כך קשה, שנביא את הפשטות להגשמה, שנביא את הפשטות לחיבור למיניות שלנו. תגידו לי אמן. קודם כל, אורטליה, מה זה לעזאזל אומר חיבור למיניות? למה את מתכוונת? מה, רק סקס? כל היום שכבתם, זה חיבור למיניות? אבל אם לא בא לי סקס, מה זה אומר חיבור למיניות? אז אני אסביר, יפות שלי. יש לי חברה שתמיד צוחקת עליי שאני לא צריכה שישאלו אותי שאלות, אני שואלת ועונה ומדברת באופן כללי. אז הנה אני שואלת את עצמי ועונה לעצמי, מה זה אומר חיבור למיניות? וכמובן מוזמנות לשאול אותי גם. אז הדבר הראשון שזה אומר חיבור למיניות זה חיבור לכוח החיים שלנו. כוח החיים שלנו זה מיניות. הדבר הבא זה יכולת לקבל. אנחנו כנשים, איך אמרתי בהתחלה, אתם פה עכשיו מקבלות ידע, זה אותו דבר. לקבל אהבה, לקבל הכרה, לקבל כסף, לקבל עונג. אנחנו נקבות, והמיניות הנקבית שלנו זה היכולת שלנו לקבל פנימה, לחדר על ידי לקוחות, כסף, הגשמה, הצעות לשיתופי פעולה, רעיונות. כמה אני יכולה לקבל מהעולם זה פונקציה של כמה אני מחוברת לאירוטיקה הנקבית שלי, למיניות שלי. עוד דבר, יכולת חדירה בביטחון והנהגה נשית. בתוך האירוטיקה שלנו יש לנו צד זכרי וצד נקבי, תכף נעמיק בזה. אז גם היכולת שלי לחדור לעולם, להיות עכשיו המאהבת שלכם ולתת לכם פה תוכן, זה גם יכולת שקשורה למיניות שלי, אוקיי? זה גם קשור כמה אני יכולה לחדור למצלמה, כמה אני יכולה לצאת מעצמי החוצה. זה אנרגיה חודרת ואנרגיה נחדרת, זה חיות, זה תנועה, זה דרימה של אנרגיית חיים, אנרגיה מינית. חיבור לרחם שלי ולאינטואיציה שלי. יש לנו רחם, יש לנו אינטואיציות, כל זה קשור למיניות שלנו. קשר עם מערכת ההפעלה הנקבית. מערכת ההפעלה הנקבית, אני אגיד בקצרה כי לדעתי אני לא מרחיבה על זה במצגת. מערכת ההפעלה הנקבית, זה אומר שאנחנו כנשים יש לנו כל מיני, ואני אגיד שהמערכת ההפעלה הנקבית, אנחנו צריכות להבין מה זה אומר ברמה של ההגשמה וברמה של המיניות. כי כשאנחנו למשל אחרי לידה, בגיל המעבר, מה זה גיל המעבר? גיל המעבר זה לא רק במעבר לגיל הכהונה, בזמן שהפסיקה לי הווסת. גיל המעבר זה גם אחרי לידה אני בגיל המעבר, גם כשאני נערה אני בגיל המעבר, גם אחרי חתונה אני בגיל המעבר. כל הזמן יש לנו מעברים, גם אחרי מעבר דירה אני בגיל המעבר, גם מקורס לקורס, מסדנה לסדנה. גם היום, כל היום הייתי בגיל המעבר, במעברים בין מטופלות, בין עבודה, ועכשיו אני איתכן. יש לנו כל הזמן מעברים בחיים, וכשאני לא מחוברת למערכת ההפעלה הנקבית שלי, שזה אומר שיש לי, בין אם אני בזמן, בין אני בגיל שיש לי את המחזור החודשי ובין אם לא, יש לנו את התנועה הזאת כל הזמן בתוכנו, קיץ, חורף, סתיו, אביב. אנחנו כנשים, יש לנו כל הזמן מעגליות. ואם אני כאישה מנסה לכפות את עצמי, להיות כל הזמן בקיץ, להיות כל הזמן בחוץ, להיות כל הזמן אנרגטית, ולא להבין שיש לי מוות בתוכי, ויש לי רגעים שאני בהתכנסות, ויש לי רגעים שאני צריכה להוריד אנרגיה, אז אני מפספסת פה משהו ענק. כי יש זמנים לקצור, ויש זמנים לזרוע, ויש זמנים. אנחנו חייבות להכיר את מערכת ההפעלה הנקבית שלנו. ומה הבעיה בעולם המנטורינג הזכרי? זה שלא מלמדים אותנו את זה. לא מלמדים אותנו שיש מערכת הפעלה נקבית, ואנחנו מנסות להילחם בטבע שלנו, ואנחנו קוראות לעצמנו את הצורה, ואנחנו מתישות לעצמנו את הנשמה, ואנחנו מגיעות למצבים שלא מצליח לנו. ובא לי להגיד, רגע, אני אענה לשנייה, זאת מישהי שאני אעשה להרצאה מחר, סליחה. היי מותק. היי, מה העניינים? בסדר, איפה שאני נהנית באמצע ההרצאה, את מוזמנת, אבל נמשיך כזה בוואטסאפ, אוקיי? אין בעיה, אין בעיה. לא, רק רציתי לוודא, ואולי יש משהו שאני צריכה לספר לך גברת, זה... אין בעיה, אין בעיה. אין בעיה מותק, אז נדבר אחרי ההרצאה, אני אסיים בעוד שעה. ביי מותק, פגש מחר, ביי. סליחה, אני פשוט עושה לך הרצאה לאיגוד של עובדות סוציאליות מהממות באזור רחובות. היא רצתה לתאם איתי פרטים. טוב, אז מה התחלתי לדבר? על מערכת ההפעלה הנקבית. אז בעצם כשאנחנו מחוברות אליה, אנחנו לא בהתנגדות, אנחנו פחות במאמץ. והמון פעמים אני רואה נשים שאני מלווה, נשים בקורסים שלי, שהם כאילו מישהו קרא להם את הרחם מהמקום. בחייאת מי מזדהה עם התחושה הזאת שהמאמץ הזה להצליח זה כאילו מישהו קרא לי את הרחם, אני מותשת, אני עייפה, אני צריכה לנוח, זה לא מתאים לי. ואני מרגישה שאנחנו כנשים לא יודעות לנוח אפקטיבי,
אנחנו לא יודעות להקשיב למערכת ההפעלה שלנו. אז זה גם קשור לחיבור למיניות, כי כשאישה מחוברת למערכת ההפעלה שלה, לזמן שהיא יותר בהתכנסות, יותר בזה, היא אישה מטורפת. וגם, בואו, כולנו, הדרייב הכי מטורף לנו זה אנרגיה מינית. נכון? כשבא לך, מי מזדהה עם זה שכשבא לכן מיניות, אתם פשוט כאילו סופר וומן, אתם פשוט מסוגלות לעשות הכל. מכירות את זה שבא לכם שלכם חשק מיני, אתם פשוט מסוגלות לעשות הכל. אז זה גם קשור למערכת ההפעלה שלנו. כמה אני מסוגלת ככה לכבוש את העולם על ידי האנרגיה האירוטית שלי, אז זה גם קשור בחוזרות למצגת. אז כמו שאמרתי, קשר עם מערכת ההפעלה הנקבית, שכמובן אפשר להעמיק על זה עכשיו הרצאות שלמות, לא היום. מנהיגות נקבית בעולם, אנחנו נדבר על מה זה אומר, אבל זה גם קשור למיניות שלי, כמו שאמרתי, החיבור לציצים, החיבור לפות שלי, אורגזמות, אורגזמיות, וכמובן שכל מה קשור לכסף, כמו שאני הולכת להרחיב פה תכף. אני גם אגיד שבתוך עולם המיניות, המון פעמים כשאומרים לי, אורטויה, את מנחה למיניות ומצפים ממני, מדמיינים מנחה למיניות, מצפים ממני לבוא כזה עם איזה פינים כאלה על הראש, קופצים כזה של מסיבות ואיזה ויברטור רוטט ואולי לק אדום בציפורניים ומעיל מנומר כזה, כאילו מנחה למיניות, יש, בטח את עושה מלא מסיבות רווקות וכל היום מדברת כזה גס. לא. להיות מנחה למיניות, מיניות, זה גם הקשר שלנו עם השינוי בחיים, זה גם הקשר שלנו עם האינטואיציה, זה חיבור ללב, זה יכול שלנו להיות בתפילה נקבית, לזמן דברים, וכן, בתוך חיבור למיניות יש גם מחלקה שלמה של אירוטיקה. האירוטיקה הזאת זה העונג, זה התשוקה, זה הפשן, זה החיות, זה משהו שהוא לא גס, זה משהו שהוא לא, בא לי להגיד, זה לא מלוכלך, זה אדיר, זה מטורף, זה טהור, זה קדוש. מי כאן מסכימה איתי שמיניות זה דבר קדוש, ולצערנו אנחנו לא לומדות את זה מספיק. כמה מיניות זה דבר מדהים. אני, אהובות ליבי. אוקיי, אז בואו נחזור למצגת. למה נהיה לי חם? אתן ממש מרגשות אותי. שנייה, אני אעמיק את המזגן. אז באתי קודם כל לדבר על המהות של כסף, של אוכל, של מיניות ונשימה. מה לעזאזל הקשר ביניהם? מה הקשר בין כל זה? אז קודם כל אני אטען פה שגם כסף, גם אוכל וגם מיניות הם מערכות יחסים שלנו. מי מסכימה איתי עם זה? שיש לי מערכת יחסים עם כסף, יש לי מערכת יחסים עם אוכל, יש לי מערכת יחסים מינית, כל זה מערכות יחסים, והכל, אם תשימו לב, הכל זה נכנס ויוצא, זה היכולת שלי להכניס להוציא ידע, להכניס כסף, אוקיי, לאכול, להוציא את זה בצורה שלי, אוקיי, מיניות זה להכניס, זה להוציא לא רק פין לפות, אנרגיה שנכנסת אליי, יוצאת ממני, אני מסתכלת על אהוב ליבי בחושניות, או אהובת ליבי, איך שבא לכם, בחושניות זה עובר, זה חוזר, זה מגיע, זה נע, כל הזמן מין נכנס ויוצא אנרגטי, אוקיי, ושם הקשר מטורף. אני יכולה להגיד לך שבתהליכים שאני עושה, נשים מגיעות אליי לפעמים אחרי תקופה שהן ממש ירדו במשקל, אין לי שום אג'נדה בזה, אני חושבת שזה הדבר הכי סקסי בעולם זה נשים מלאות, לא אומרת איזה מילה, אבל לפעמים כשאנשים עושות תהליך במיניות שלהם, הם גם פתאום יש להם איזה תהליך מדהים עם המשקל שלהם, או עם ההגשמה שלהם, או דברים שהיו אישיו ומסורבלים, פתאום זה עובד, אז בא לי להגיד שהכל זה נכנס ויוצא, ואיך כל זה קשור לנשימה. אז רגע אני אסביר לעומק, ואני אגיד אבל שאני מאמינה שהמיניות היא זאת שפורצת לנו את הדרך. אתם יודעות, אפשר ללכת למנטורינג ולעשות כל מיני שיטות וגישות, כן? אפשר ללכת לייעוץ, אפשר ללכת לטיפול, אבל אני מאמינה גדולה שדווקא כשעושות משהו עם המיניות, כאילו אנחנו כנשים כאילו מצוות, כאילו כבודה בת מלך פנימה, להיכנס פנימה לתוך הרחם, לתוך המיניות שלנו, ומשהו שם פשוט פותחות שם את החסמים, וזה פשוט פורץ לנו את הדרך. המיניות היא כבר פורצת לנו את הדרך, וזה כל המהות בעיניי של אישה. עבודה, אני מאוד קשה לי מנטורינג, אני לעולם לא הלכתי לאימון וייעוץ כזה גברי, מהסיבה שאני לא רוצה שאף אחד ידחוף אותי מהמקום שלי. מה שכן אני אוהבת זה תהליכים של כניסה פנימה, לתוכי, נושמות, כי בעצם הנשימה, מה אני מספרת לעצמי? ואני מספרת לעצמי כמה דברים. דבר ראשון, אני אומרת לעצמי, זה פשטות. יש השגה מאוד מאוד גדולה, ומי שככה עוד תהיה איתי, תשמע אותי מלא מדברת על ההשגה הזאת שבפשטות. כשאני נושמת ונושפת, זה פשוט לי, זה נגיש לי, זה קיים לי, אוקיי? ממש ללא קושי וללא סיים. כשאני בזוגיות עם עצמי, כשאני נושמת ונושפת, כשאני עושה ריפוי למערכת היחסים שלי עם אוכל, עם מין, עם נשימה,
אני נגישה לגברים, אני נגישה לזוגיות, זה ככה פשוט, זה ככה קל. שנייה לסדרת פה את המטען שלא יחבל לנו באמצע. אורטליה, הפרעות קשב. אוקיי. זה מובן? זה בהיר מה זה קשור לזוגיות? בסוף החיים האלה הם בעצם שיקוף שלי ושל המערכות יחסים שלי. כשאני במערכת יחסים טובה עם אוכל, עם מיניות, עם כסף, הזוגיות שלי פשוט מגיעה, וכנ"ל גם הפוך. כאילו אם אני בכסח עם עצמי, עם הגוף שלי, שזאת בעיניי הזוגיות הכי מטורפת שיש לנו, זה בכלל עם הגוף שלנו, אז בסופו של דבר אני סתם מתפוצצת על האיש שלי, זה בכלל לא הוא. מי מזדהה איתי שזה בכלל לא הוא, אלא פשוט אני מתפוצצת מעצם העצבים שלי על עצמי. אז נשימה, יפות שלי זה דבר ראשון, וגם כמובן שכשאנחנו מדברות על אורגזמיות, אין כמו נשימה כדי להניע חיים, כדי להניע חיות. בא לי לשתף אתכם בעוד משהו, נכון? מי שדיברה איתי פה על זוגיות, עוד רגע נפיל פה אסימונים. כשאני מדברת על מערכת יחסים של אוכל, של כסף, אני רוצה עכשיו לרדת עוד רמה, מה שנקרא, אני יורדת עוד רמה פנימה. רציתי להגיד משהו גס ותוך כדי החלקתי, כי בכל זאת יש פה אולי נשים שעוברות אותי פעם ראשונה, אז אני לא ממש אהיה... בקיצור, והמערכת היחסים החשובה ביותר בחיים שלנו, זאת, מי יודע מה זה בתמונה הזאת, מי יודעת, יש פה ממש חידה. הקשר הכי חשוב שיהיה לנו בחיים, זה הקשר בין הזכרי והנקבי שלנו. יש בנו שתי צדדים לאירוטיקה שלנו ולהגשמה שלנו, בזכרי ונקבי. זאת אני בזכרי, זאת אני בנקבי, בכולנו יש גם וגם. גם המיניות שלנו וגם ההגשמה שלנו היא תוצר של חיבור בין זכרי ונקבי. איך באים ילדים לעולם? מי יודעת? בין פה זכרי ונקבי מגיע תינוק לעולם. גם ככה זה בעולם ההגשמה. ברגע שאני מחברת את הנקבית, איך נראית הנקבית אגב? הנקבית בעולם העסקים, היא מפוזרת, בא לרגע לדבר בטלפון, בא לרגע לעלות איזה מישהי VIP, שנייה מישהו נכנס לי בחוץ, אוקיי? זה הפיזור, בא לכיף לה, שותה יין, בכיף, לחיים אהובות. כאילו, זה הנקבית, והזכרי יש בו משהו טבעי, ישר, מסודר, מאורגן. עוד משהו בין הזכרי לנקבי. הנקבית היא זאת שאומרת, יואו, בא לי לתת את המתנות שלי עכשיו ל-200 איש באולם ענק, והזכרי הוא זה שאומר לה, בכיף כפרה, עליי, אני מארגן לך. אממה, לצערי, אצל המון נשים, מערכת יחסים אלימה בין הזכרי והנקבי בתוכה. ואני אסביר איך זה נראה. פעם, לפני שעשיתי ממש תהליך עם המיניות שלי, זה היה נשמע ככה, מונולוג פנימי. הנקבית כזה חושבת וכזה מרגישה ובא לה ברחם ומתחשק לה וכזה, ואז היא אומרת, יואו, איך בא לי על האש, או כל דבר שבא לה. ואז מגיע הזכרי ואומר לי, אבל אני לא מבין, אבל כבר קנית מלא, חלס, כמה את מבזבזת, אבל כבר עשית מלא קורסים, די כבר ללמוד, אבל די כבר להתפזר, תאספי את עצמך. כאילו היה בא וגוער בכאילו צד בתוכי שבא ומגביל אותי בתוכי, וכל הזמן הייתי מרגישה לא נעים עם עצמי, עם החשקים שלי, והייתי מורידה, וכל הזמן מורידה את עצמי לריאליות. היה לי חלום, יוכבה לי הרצאה מטורפת, מה פתאום, זה לא הגיוני, זה לא קשור, מי יבוא, מה קשור? כאילו הזכרי כל הזמן משתיק אותי. שמתנו, אנחנו צריכות הפריה בין הזכרי והנקבי, ואני אטען שבעיניי העוגה היצירתית, האומנית שבנו, היא זאת שאומרת, בא לי קורס חדש, בא לי סדנה חדשה, בא לי שכולם יכירו אותי, בא לי לתת לעולם את המתנות שלי, בא לי, והזכרי, הוא צריך להיות זה שיושב ואומר לה, בייבי, איזה דבר את? לא הגבר שלי, הגבר בתוכי, אני שרוף על הצורה היפה שלך, עליי, אני מארגן לך היום 800 איש, אני מביא שיווק, אני מביא צלמים, אני סוגר מקום הכי פיין בארץ. ואז כזה אני יכולה להגיד לו, מה, אבל באמת, אבל יבואו? בטח יבואו, ברור יבואו, מי לא יבוא? תגידי, מי לא יבוא? שאת מחוברת לצד הזכרי ולצד הנקבי שבך, שהם עושים אהבה. עכשיו ברגע שאנחנו מאפשרות לעצמנו להיות בזכרי שלנו ובנקבית שלנו, מה שקורה זה שהם עושים אהבה ביניהם כל הזמן, הם פשוט עושים אירוטיקה, ואז נוצרת לי בגוף, פשוט נוצרים לי פולסים של חשמל, של אירוס מטורף, ואני יכולה פשוט לכבוש את העולם, אני יכולה לפרוץ דרך, אני יכולה לעשות הכל, כי אני בתוכי, בתוך סשן מיני אינסופי. ואז אני הולכת ברחוב, והשמיים נראים לי מה זה מטורפים, מהם אלה שהשמיים נראים כמו ציור, ומהם אלה שאני דופקת הופעה, ואני פשוט נמשכת לעצמי. אתם מכירות את זה? מי פה נמשכת לעצמה לפעמים?
ומהימים האלה שהנה אני צריכה לדבר על זה ואני תראו אותי כבר זזה בכיסא כבר, בכלל אני צריכה לעשות את ההרצאה הזאת בעמידה, עוד שנייה אני נעמדת. ויש קטע כזה שאנחנו הולכות ברחוב ואנחנו מרגישות שאנשים מסתכלים עלינו, אתם מכירות את הימים האלה שכאילו יש כזה פלרטוט במבט והכל נהיה לי צבעוני והכל נהיה לי ב-HD כזה, נפתחת לי הראייה ונפתחת לי התשוקה ופתאום כזה כל דבר יש לו טעם טוב לאוכל וכזה וואו זה פשוט חודר עליי האוכל וכשאני פתאום קוראים לי דברים טובים מי מזדהה עם התחושות זה ארוס, זה אנרגיה אירוטית, זה חיבור וזכרי לנקבי בצורה הכי עמוקה שיכולה להיות, וזה רק קורה בזכות המערכת יחסים הזאת. אז כשאני עובדת על נשימה ומתחברת למיניות שלי, מתחברת בין האירוטיקה הזכרית לאירוטיקה הנקבית, לומדת את שתיהן ויש הרבה מה ללמוד, יש אין סוף עומק שם, ולומדת את התנועות השונות בתוכי, אני הופכת להיות מאסטרית של הגשמה, מאסטרית של עשייה, גם בעולם הגשמי, גם בעולם הרוחני, גם בעולם הרגשי, אוקיי? זה פשוט קורה, ואז האקטין אאוט לא במאמץ. אני לא אומרת שאין עבודה, אני קוראת התחת, אני אישה חרוצה, אבל אני לא במאמץ, אני לא בתחושה של סירוס, של חנק, אלא אני בפלואו עם החיים, כי אני קודם כל עושה לביתי, לגופי, למיניות שלי, כי משהו לא הולך לי, אני נכנס לחדר, אני עושה עם עצמי סשן, ולעשות לי טקס, איך אמרתי היום למטופלת אהובה, המצאנו לטקס, ספיישל בשבילה, אני מאוד אוהבת להמציא מטופלות טקסים, קראנו לזה טקס אמונה, אמונה וביטחון, אמונה והרפאיה, משהו כזה, שאלה שנכנסת לחדר, ונשכבת על המיטה, והיא חושבת על משהו, והיא אומרת לעצמה שהיא יודעת שהכל יהיה בסדר, והיא מלטפת את עצמה עד שיש לה צמרמורות של עונג בגוף, אנחנו עובדות עם המערכת העצבית. אז היכולת שלי ללכת ולטפל בי, להיות בסלף קר קודם כל עבור עצמי, תכף נדבר על נישואים בכלל אירוטיים, של אימא ואבא לאיזה טרפת, אפשר להגיע על ידי תרגול עצמי, אבל זאת המערכת יחסים החשובה, זה המהות, בעצם היכולת שלי להביא את המנהיגות הנקבית שלי בעולם, על ידי הרכות שלי, על ידי ההבנה שאני לא צריכה לזוז הרבה, אני לא צריכה להתאמץ הרבה, אבל אני כן יכולה להיות על מקומי. זה יתחיל בזה שאנשים יפסיקו לרצות, ויתחילו להקשיב לתשוקה שלהן, כל כך הרבה שנים שאנחנו או מנסות להיות כמו גברים, או פשוט לא נותנות לעצמנו לגיטימציה להיות נקביות, מחוזרות, או להרוויח כסף מהנקביות שלנו, נבכה את כל הרגעים האלה שהזכרי גוער בנו, שהזכרי בתוכנו אלים כלפינו, שיש ימים שבא לי לשכב במיטה אבל משהו מרים אותי, נבכה על כל הפעמים שאני בווסת ובמקום לנוח ולדמם כמו שאישה צריכה, אני הולכת ועובדת בצורה שהיא כל כך תלושה מהקצב שלי. זה באמת נושא כאוב, ואני באמת חושבת שזה הזמן, איך אני אומרת לנשים, אני פה כדי לעבור דלת, אם צריך גם כל חיי, ולדפוק בדלתות ולהגיד, אחותי, יפה שלי, אהובת ליבי, קומי, אורי, יאללה גאולה ממי, קומי, ישנו יותר מדי שנים, ואנחנו הולכות ביחד, ואז יש איתי עוד אחת, ואז אנחנו הולכות שתינו, והיא דופקת בדלת אחת, ואני דופקת בדלת שנייה, ואנחנו מהירות נשים, ואני ממש המזימה שלי זה שנהיה עוד נשים ועוד נשים, ונלך בדלתות ונדפוק ונעיר פה אחת את השנייה, ואני באמת מאמינה שכשנתעורר ונהיה יחד, ירד כמויות של אור לעולם. אני רוצה גם לדבר איתכן על זה שלכל אחת מאיתנו יש יועצת עסקית מדהימה, חכמה, שיושבת שם ומחוברת, ויש לה וי-פיי ברכב, יכולה להרגיש למה העולם זקוק ממני. כי כשאני מנהיגה באמת, אז אני לא שואלת למה אני זקוקה מהעולם, אני זקוקה ללייקים, אני זקוקה לאישור, אני זקוקה להוכחה, אני שואלת מה העולם זקוק ממני, למה יש לי לתת לעולם, אוקיי? כמובן קודם כל לעצמי, אני מחוברת אליי, ומתוך זה יש לי שפע לתת לעולם, ואז שאני שואלת את היועצת העסקית שלי, על ידי אינטואיציה, אני מתחברת לאינטואיציה שלי, ואני מגשימה את עצמי בעולם. אחד הדברים שאני אוהבת לעשות זה עיסוי רחם, אין לי זמן ללמד עכשיו עיסוי רחם, מה גם שהמצלמה לא תוכל להראות את הרחם שלי, אלא אם כן אני ממש אעמוד פה ויחשף, וגם אין לנו מספיק זמן, אבל כשאני עושה עיסוי רחם, אני יכולה להגיד לכם שמשהו מתעורר שם ומורגש, דריך לי אותי, תראי לי איך עושות את זה, תראי לי מה המקור שלי, איך אני אמצא את הביטחון שלי, תעזרו לי להיות אישה גדולה בעולם, אישה עוצמתית בעולם, אני אגיד כן, והזכרי עומד ואומר לי כן אני איתך, מה שאת רוצה אני מביא לך, אני לא מפחד יותר, תעשי איזה מיזם שאת רוצה, אני סומך על האינטואיציה, אני סומך עלייך והזכרי והנקבי ויש לי יועצת עסקית רחם, מה אני צריכה יותר מזה? אני רוצה להגיד עוד משהו שבעיניי הוא הכרחי ומאסט כשאנחנו רוצות להשמיע את הקול שלנו בעולם, וזה החיבור בין פה של מעלה לפה של מטה. אם אתם יכולות לשים לב ממש, תשימו לב למה שפתיים דומות, אז יש ממש
שימו לב הקשר בין הפוט, וגם אם נסתכל על האגן ועל כל אזור מבנה הלסת והלוע, נראה שזה פשוט נורא נורא דומה. ואגב, אני גם נורא אוהבת להגיד בהקשר הזה שלמה, לשון דומה. לאיבר מין זכרי, ונכון יש ברכה שאנחנו מברכים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז סליחה לדתיות שאמרתי את שם השם לשווא, סליחה, היה לי בטעות. ויש ממש עניין שאנחנו מברכים שהכל נהיה בדברו, שהעולם הזה נוצר על ידי דיבור של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו בעצם מבינות שיש לנו כמו איבר מין נקבי וגם איבר מין זכרי בתוכנו, וכשיש דיבור, יש בעצם חיבור בין זכרי לנקבי, אנחנו בורות מילים, וככה אנחנו בורות מציאות על ידי המילים שלנו אנשים, על ידי החיבור בתוכנו בין הזכרי לנקבי. עוד אחת הברכות שאנחנו מברכות בברכות השחר, מי שפה לא מכירה את התפילה זה מרתק, שווה לקרוא את זה כטקסט תרבותי מדי פעם. אני לא מתפללת, אני לא שומרת שבת היום, אבל אני עדיין נורא אוהבת את התרבות שלנו ונורא אוהבת את היהדות שלנו, שווה לקרוא פעם אחת ברכות השחר. אז בברכות השחר יש ממש כתוב, אחת הברכות שאנחנו מברכות אנשים זה ברוך שעשני כרצונו, אוקיי? ומה זה אומר שעשני כרצונו? אז אני ממש אטען, יש על זה כזה כל מיני פירושים, שזה ממש עשה את הרצון שלי אלוהים, הרצון שלי הוא אלוהים, הוא ממש חיבור לאלוהים. וואו איתך, כמובן מעניין על מה כתבת לי את זה. ממש חיבור, אז התשוקה שלי והרצון שלי בעולם זה החיבור למהות הנשמתית שלי, ואימא לב ואבא לב, כשהרחם שלי ערה, ושאני חוברת לשדיים שלי, ושאני חוברת למיניות שלי, מי יכול עליי? מי יכול על הטירוף שאני? יש משהו מטורף בחיבור למיניות, בחיבור של פה, של מעלה ושל מטה. בואו רגע נרגיש את הפות שלנו, קצת. בואו נשב על הכיסא, נשב על האגן, מלשון עוגן. אם ממש יש לנו עוגן, נהיה ישובות על האגן ונרגיש שכמו למעלה, מישהו מושך אותי בחוט. אוקיי? ומה שנוצר זה בגלל שהגוף שלי מושך כלפי מטה והראש מתוח למעלה, קודם כל גם ממש התפנה לי כל אזור הלב והנשימה, וגם הרחם שלי מקבלת מקום. אני ממש ישובה על האגן שלי, ועכשיו בא לי שנעשה ממש נשימות תשוקה, שיחברו אותנו קצת גם לאנרגיה אירוטית וגם יחברו בין הפה אל הפות שלי. אז בואו נעביר כמו נשימות שהן לא רק מהפה ומהאף, הן ממש גם מהפות ומהנרתיק שלנו. אז אני ממש הולכת לעשות איזה מין משיכה כזאת עם הפה, ותוך כדי אני ממש מדמיינת אנרגיה, אני מקוותת את רצפת הגן ואני מדמיינת אנרגיית חיים נכנסת לי מהנרתיק ומהפות. בואו נעשה את זה ביחד, אל תתביישו, לא אכפת לי להסתכל עליכם, גם אם זה סבתא. יאללה, לוקחות, ואפשר גם עם הידיים לעשות כמו לאסוף אנרגיה מהאדמה וכמו לוקחת. בואו ניקח אנרגיה ביחד. 3, 2, 1, אוספות. בואו נעשה עוד אחד כזה. ממש בעדינות, ברכות, אנחנו לא פה בעניין של אפשר ממש לעשות את זה כדי להעלות אנרגיה מינית, ועכשיו אנחנו רק רוצות לחבר בין הפה לפות, ועוד אחד כזאת, ניקח נשימה 3, 2, 1, נשמות מלמטה למעלה. אוקיי, כמובן יש המון וריאציות לתרגיל הזה, אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים, אבל תשימו לב שכשאני מרפה את הפות שלי, את הנרתיק שלי, אני ממש יכולה גם להרפות את הלסת שלי. המון פעמים נשים שהן פרה-אורגזמיות, שהן לא חוות אורגזמה, אני המון פעמים בכלל לעבוד איתם על הלסת ועל המתח בצוואר ובכתפיים, כי יש קשר ישיר. אוקיי? אז גם המון קשר בכלל באורגזמיות זה להתחיל לנשום נשימה שהיא מחברת בין הפה לפות, ויש קשר ישיר. אני כשהתחלתי לעשות עיסויים ממש לפות, בשפתיים של הפות, להתחיל להזרים דם לפות כל יום, שזה עיסויים של סלף, לא מטרתם להביא לאורגזמה. אז ממש התחלתי לדבר יותר בעולם, אני זוכרת שזה היה mind blowing, זה היה שינוי חיים, זה היה כאילו, מה זה הדבר הזה שיוצא ממני, למה אני פתאום כל כך ורבלית ומבטאת את עצמי. אני זוכרת כמה לי קשה פעם לנסח מה אני מרגישה עם האיש שלי. אני זוכרת שהייתי נכנסת לשתק, משותקת איך אני הולכת להסביר לו את עצמי עכשיו, ולא מצליחה לדבר. וכשהתחלתי לעשות עיסויים יומיומיים לפות שלי, פשוט נפתח לי הדיבור, צ'קרת הדיבור. אגב, מיתרי הקול שלנו ממש נראים כמו הנרתיק, ונסגר ונפתח, ככה יוצא הכל. הסגירה והפתיחה יש איכות מאוד מאוד חשובה גם בקיבוץ וגם בהרפאיה. שיטות, בואו נדבר על אורגזם. אז אני כשאני מדברת על אורגזמות, אני קודם כל מדברת על יכולת הגזמה של אור. אורגזמה זה הגזמה של אור, ובעיניי היא קשורה בצורה ישירה ליכולת שלי להרוויח כסף והכרה. יש ממש עניין בלהעלות אנרגיה אירוטית שאני כזה
ואני יכולה לדמיין את הכסף נכנס עליו, ויש קטע שאני אומרת, כן, לעונג, כן, כן, מגיע לי, אני ראויה לעונג. יש שם משהו שקשור גם ליכולת שלי לחוות שפע כלכלי. ככל שאני אומרת כן לעונג. אני גם ממש, אגב, זה עוד תרגול שאני מגזימה, עוד תרגול שאני מגזימה, ואני משתדלת מאוד להגזים בו, זה המקום של בעצם להעלות אנרגיה מינית, וממש לדמיין אותי ממש מקבלת מהעולם. ממש מקבלת, ואני ממש מרגישה את כל הטוב שמגיע לי, ואת כל החיבור שלי לעולם, ואת כל האהבה שאני עושה עם היקום, באמת, את האלוקות חודרת אליי, אין לי מילים אחרות לתאר את זה, וממש ברגע האורגזמה כמו מתפזרת all over the world, ממש איך אני מחבקת את כל העולם, איך זה שמע ישראל, השם אחד כזה, הכל פה אחדות, מתפוצצת לעולם, מתפזרת לרסיסים וחוזרת להיות אני בגוף של אישה. יש משהו מאוד מאוד משמעותי ביכולת שלי להגזים את האור, ואני לא יודעה לחוות אורגזמה. לכל מי שכתבה לי שהיא לא חווה אורגזמה, אם אני לא יודעה להגזים את האור שלי, להגיד כמה יש לי מתנות, אני יודעת, אני יכולה להגיד לכם כבר, עם כמה שזה מביך, אני אומרת לכם שיש לי אינטואיציה מדהימה, ושיש לי לב מה זה טוב, ושמה שאני עושה, אני עושה אותו מה זה במטרה טהורה וטובה, ושאחת המתנות שלי בעולם זה שאני פשוט מורה טובה, אני יודעת להוריד ידע ענק לתוך כלים דידקטיים וברורים, ושיש לי מתנה שאני יכולה לקחת אישה מנקודה A ולעזור לה להגיע לנקודה B בעונג ובקלות, ושאני רואה ניסים, ושאני אימא מתוקה לאללה, ושאני בת זוג מהממת, ואם אני לא יודע להגזים את זה בעולם, אם אני לא פה יכולה להגיד לכם איזה מתנות יש לי, איך אני אחווה אורגזמה? איך אני אקבל כסף? זאת מיומנות. תגידו, אני אור בהגזמה, רק להסכים להגזים פעם אחת, למה כזה? אמרו לנו שאנחנו יותר מדי, ואנחנו מגזימות, ואנחנו אובר, ואנחנו too much. יפות שלי, אנחנו אור בהגזמה, שאני אחזיק אתכם את זה, ואנחנו נדע שאנחנו אור בהגזמה, איך רבי נחמן אמר לעצמו, חידוש כמוני לא היה מעולם. כאילו, והוא באחד הגדולים. זה אור, זה השגה ענקית להוריד אור לכלי ולדעת שאני בעצמי מצד אחד רק נמלה קטנה, אפשר לעשות לפרו ואני נמעכת בעולם הזה, כולי בובה על חוטים ושום דבר לא באמת תלוי בי, ומצד שני אני אור בהגזמה. אתם יכולות להבין יפות שלי, יש לנו עסק ויש לנו נשים, יש לנו שותף ואנחנו 50-50. אני תמיד אומרת ללקוחות שלי, לנשים אהובות שאני מלווה, שאני מתחייבת לעשות את 100% של 50% שלי בתוך עולם ההגשמה. 50% הנותרים עושה השותף העסקי שלי, וזה הקדוש ברוך הוא. אבל אני מחויבת לעשות את 100% של 50% שלי, גם במערכת יחסים, בקשר עם האהוב שלי, וגם בהגשמה. רק על זה אני מחויבת, ולעשות את 100% של 50% שלי, זה לא תמיד doing, זה לא תמיד acting out. לפעמים זה עיסוי שדיים, לפעמים זה ללטף את עצמי במיטה, לפעמים זה לכתוב לי שיר אהבה, לפעמים זה לתת לעצמי לנוח, לפעמים זה לקבוע בים עם חברה, זה גם לעשות את 100% שלי, להיות קשובה אליי, זה כאילו להגיד לקדוש ברוך הוא אלוהים, אני יודעת שהורדת אותי פה לעולם הזה, כי אני אור בהגזמה, ואני מחויבת להיות בחיות, כמו שכתוב פה, וחיית. אני מחויבת להביא לפה חיות בעולם הזה, לחיות כל רגע. החיים האלה זה קודש, זה דבר קדוש, ואני מוכירה ומודה לך על זה שאני נשמה בתוך גוף, ואני מחויבת לחיות פה. אז כולנו אור בהגזמה, אור ענק, אור עצום, והיכולת שלנו לחוות אורגזמה, זה היכולת שלנו להתרחב. כמה אנשים פה מכירות את החוויה שהאורגזמה שלי נתקעת באגן, שהיא קצרה, מקובצת ומתפוצצת. איך אמרה לי פעם מטופלת? שהיא חווה אורגזמה נורא נורא קטנה, ואחרי זה יש לה כאבים בדגדגן ובאגן. בעצם אף פעם לא יכלה להענג את עצמה בצורה של התרחבות וקולות ותנועות, והייתה זזה כזה שאף אחד לא יראה אותה, ובעצם היא לימדה את עצמה לחוות אורגזמה שהיא מאוד מקובצת וקטנה, ואנחנו רוצות להרחיב את האור שלנו, ולהגיד כן, ולזוז, ולהיות חלק מהחיים, ולהביא חיות, ולהשמיע קול, אוקיי? ולהיות מחוברות לארוס, ולעולם הזה, ולשדיים, ולרכב שלנו, וכן, להגיד כן לחיים האלה, שיזרמו דרכן, אנחנו צינור של אור, ואנחנו אור בהגזמה. חיבוק ענק ללב המתוק, המתוק שלכם, ותזכרו, אם לא הגשמת את עצמך עד היום, אם לא התפוצצת בעולם, אם עוד לא פרקת דרך, זה לא אשמתך יפה שלי. תחבקי אותך, תלטפי אותך, תגידי בובי, זה בסדר, עוד לא פיצחתי את הדרך. עכשיו אני מפצחת את הדרך אליי, לליבי, אל הרחם שלי, להגשמה שלי, ממקום רך ונקבי. כי אולי אם הייתי עושה את זה קודם, זה היה זכרי. ומעכשיו אני עושה את זה טוב, אני עושה את זה נכון. ונעשה את זה יחד, לא לבד, אנחנו שבט נשי. נעשה את זה יחד. נראה הרצאה. אני כאן, אם יש איזו שאלה. סתם, אני לא אשאיר לך בה, כי אני הלכתי להתקלח, עשה לי אמבטיה חמה, ואני אגיד לעצמי כל הכבוד, היית אלופה היום, היה לך אחלה של הרצאה.